כאילו כל העוטף. ראיתי שם הכל. הכל, מהרגעים הראשונים. יש שיראו את הרעיון, יגידו, הנה, הוא מדבר על זה שנתיים אחרי, ולכן הוא מרגיש ככה, אבל לא, חשוב שנבין, אתה יודע, מדברים הרבה על הפציעות השקופות של החיילים. צריך להבין שאתה פצוע שקוף. אני פצוע שקוף שמטפלים בו גם, זאת אומרת, מטפלים בי, זעקה, ומדינת ישראל מטפלת בי. אני לא אומר שזרקו אותי לגמרי לכלבים, אני מטופל נפשית בכל מיני צורות. לחזור לחיים הפיזיים, זאת אומרת, אני מבחינתי מפורק. כאילו, הבית שלי, הכל מפורק. כלכלית, פיזית, עסקית, הכל התפרק. כי בעצם זה שבר גדול שאתה סוחב איתך, ואתה מנסה לסחוב בתוכו לצאת, אתה החוצה מתוך זה. אני רואה סביבי מלא אנשים כאלה. אצלנו בארגון וגם בארגונים אחרים שאני מכיר, אתה יודע, אנשים שהיו שם ברגעים הראשונים לאורך שבועות. זה לא משהו שאתה יכול לשכוח. אני לא ישן בלילות. ולמרות המחיר, אתה לא מתחרט? מתחרט על מה? כשאתה מסתכל על המחיר... אני מסתכל על התוצאה. זה הדבר היחיד שמשמח אותי בכל הסיפור הזה. שאין נהדר אחד למדינת ישראל מה-7 לאוקטובר, ואני יכול להגיד לך את זה, אני יכול לסחוף את זה לזכות כוחות זק"א, שעבדו שם בשבועות הראשונים נגד השעון, בתחת